ל"ג בעומר, למדלת בעומר. אנחנו איתכם שוב כאן ברשת, כאן מורשת, בשאלות ותשובות עם הגאון הרב בן ציון מוצפי, כמנהגנו בקודש, כמדי ערב שבת קודש וכמדי ערבי חגים, יחד עם הצוות הנפלא שלנו שאיתי כאן בכאן מורשת. הצוות הוא המבוצעים, האחראים על הביצוע הטכני, אגר דגני וגבאי ודניאל ססון, ובהפקה קשת מאירוביץ' ואני אבישי בראשר. לא לפני שנזכיר את מספר הטלפון 072-333-2925. כאן מורשת, שאלות ותשובות עם הגאון הרב בן ציון מוצפי שליטה, כבוד הרב איתנו כבר בשידור, ואנחנו נברך אותו בכל הברכות וברכת שבת שלום, ומיד מתחילים שבת שלום לכבוד הרב. הרב שומע? שבת שלום וברך. חזק וברוך, אנחנו שומעים טוב. כן. אז כמו שאמרתי, אנחנו מברכים את הרב ומיד פונים למאזין הראשון שנמצא איתנו. שוב מספר הטלפון, אני מדגיש, סבלנות 072-333-2925. משה ממעלות, שלום לך. שלום, כבוד הרב. שבת שלום. הרב, לפעמים יוצא שמעלים אותי לעלות שליח ציבור בערבית, כן. עכשיו בימים האלה של ספירת העומר, וניגש אליי בן אדם ואמר לי, למה אני לא אומר קדיש יש אלמה לאחר ספירת העומר? האם אני עושה טוב, לא עושה טוב? רגע, אני רוצה להבין, אתם אומרים ספירת העומר אחרי עלינו לשבח? לא, אנחנו אומרים אחרי קדיש תתקבל. הרי קדיש תתקבל, ואחר כך מה עושים? אומרים ספירת העומר, ועלינו לשבח. תהילה, שיר למעלות אתם לא אומרים? אומרים שיר למעלות. נו? אומרים קדיש תתקבל. רגע. סליחה, קדיש תתקבל, שיר למעלות, סליחה, מכילה הרב. קדיש תתקבל, שיר למעלות. כן. ואז אומרים קדיש יש אל המה, בריחו את השם המבורך. ואז ספירת העומר. ואיפה ספירת העומר? אחרי זה, ברכו את השם המבורך. אה, בסדר. ואחרי זה לא צריך ש... אז אתם כן, תראה, בוא אני אגיד לך מה כן צריך. זה נקרא תיקוני התפילה. מתיקוני התפילה שיהיה חצי קדיש לפני תחילת ערבית. הרי אמירה של שלושת הפסוקים, השם צבאות עמנו מסגב להם יעקב סלע וכו'. זה חצי קדיש אחד. חצי קדיש צריך להיות לפני העמידה. בסיום העמידה אומרים קדיש תתקבל, שיר למעלות, קדיש יש למה. אחרי ספירת העומר לא צריך קדיש. אחרי עלינו לשבח לא צריך קדיש. יש קהילות שאומרים, אני לא יודע מאיפה, אבל הנוסח המקובל והקבוע כפי שתיקן רבנו הארי, ורוב העולם עושים, הוא זה. אז לא צריך הרי ספירת העומר לומר קדיש. כי יש לנו הלכה, הגאון הכנסת הגדולה כותב, כשם שאין מרבים בברכות, כך אין מרבים בקדישים. אז זו התשובה שתענה לו. בסדר? תודה רבה. תודה וישר כוח, גדול לכבוד הרב. איתנו שאלה בנושא כשרות. שלום לך יובל מקריית שמואל. שבת שלום לכבוד הרב. שבת שלום מבורך. הרב, קודם כל אנחנו כולנו בקריית שמואל בחיפה מחכים לבואו של הרב ביום שלישי בשעה 8:30 בבית כנסת של הרב בלחסן. הציבור ממש מתרגש ומצפה לרב. לגבי השאלה, הרב, לגבי סופר שיש שם מחלקת בשר, ושם יש נתחים שלמים שאין שם, יש שם משגיח נכנס ויוצא, אין שם משגיח קבוע, והכתבים שעובדים שם הם לא אנשים שומרות תורה ומצוות, כן. והם מוכרים שם את הבשר שהוא, הם חותכים אותו בחדר האחורי ואז מביאים אותו לויטרינה. יש הכשר של המקום או הכשר של הבשר? יש כשרות רבנות, יש כשרות רבנות רגילה, כן. על המקום עצמו, על הבשר הם טוענים שזה בדץ, אבל הם פשוט חותכים את זה בחדר האחורי ומביאים את זה לויטרינה, והם אומרים שזה בהשגחה של הבדת. השאלה מותר לקנות כזה בשר שהוא כביכול פתוח? תראה, מי שמקפיד על כשרות מהודרת וכשרות בטוחה לא יאכל דבר כזה.
אנחנו קונים מה שצריך האדם לקנות, בשר ארוז עם פלומבה, היום יש הולוגרמה על הבשר, על ה, על האריזה, ויש חותמת של נותן הכשרות, זה ראוי לאכול, זה ראוי לקנות. כל יתר הבשרים האחרים אנחנו לא יודעים. יש יותר עוד יותר בעיה שאתה לא עמדת עליה, אבל היא הסכינים והמסור החותך את הבשר. אותו מסור, אותם סכינים משתמשים לכל מיני בשרים, ומשתמשים גם לבשר וגם לדגים, דבר שהוא אסור על פי ההלכה. ולכן לא לקנות ממקומות כאלה שחותכים, ואתה לא יודע מה חותכים לך. והרב, לגבי בשר טחון שהם מוכרים שם, הם טוחנים באותה מכונה? אז תראה, אם דיברנו כבר על בשר, אז מה, אתה מדבר איתי על טחון? כל שכן, זה בן בנו של קל וחומר. ברוך תהיה. כן, תודה רבה. אלכוהול ללחות קשרות הרגל אחת, בבקשה, תודה לרב. אנחנו עם מרדכי ממודיעין בנושא תפילה. שלום לך, מרדכי. שלום וברכה. שלום, שלום. רציתי לשאול בקשר, אם מתפללים ממי שלא נוהג לומר כתר בשבת או בראש חודש, ואני נוהג להגיד ספרדים שנוהגים להגיד כתר, אני עובר בנוסח שלי או שלא? יש תשובה של הגאון הרב משה פיינשטיין, בשו"ת איגרות משה, והוא מתייחס בדיוק לשאלה שלך. הוא באירוע דין בראש חודש וחול המועד בשבתות וימים טובים, שאנחנו הספרדים וכן האשכנזים החסידים אומרים כתר, ואילו היהודים הליטאים לא אומרים כתר, או יש גם חלק מהתימנים גם שכך נוהגים. אז והוא עצמו, הרב לא היה, הוא הרב ליטאי, הרב פיינשטיין היה גדול מאוד בתורה, ענק. הוא כותב שאתה יכול לומר כתר, אפילו שיש בנוסח, יחד, קדושה כולם לך ישלשו. אז אתה אומר את כל הנוסח שלך, כיוון שאתה אומר את זה בינך לבין עצמך. בנוסף לכך, אין בזה בעיה שלא תתגודדו. כי מתי יש איסור לא תתגודדו, שאני עושה דבר בפומבי נגד הציבור, או שציבור בפומבי נחלק קבוצה לכאן וקבוצה לכאן. אבל כאשר אתה עושה בצנעה, אין שום בעיה. כמו שאתה מתפלל עם איזה בית הכנסת שלא תהיה, באיזה נוסח שהם מתפללים, ואתה מתפלל בנוסח שלך, בסידור שלך, בלחש, בינך לבין עצמך, אין איסור. לכן אתה יכול לומר כתר בנחש בלי שום בעיה. תודה רבה. תודה וחזק וברוך לרב. עמנואל מחיפה, שלום לך. שלום, כתב את השאלה קודם. שלום, שבת שלום. שלום, שבת שלום. בקשר ללג בעומר, מדורות, זה מנהג או מצווה? לא יודע. אם היה מצווה, אז הייתה ברכה, כמו שמרחים על ספירת העומר, או הדלקת נרות שבת, הדלקת נר חנוכה. אתה רואה שאין שם ברכה. זה מנהג. מנהג שנהגו. כל המנהג היה אז איזה מנהג כזה שבצפת, זה המנהג הספרדים בצפת, היו יוצאים ממשפחת אבו בצפת עם ספר תורה והולכים תהלוכה ברגל עד מירון. מגיעים להר לקראת ערב, ושם היו מדליקים לא מדורה ענקית, אלא איזה עמוד של אש. זה הכל. משם התפשט שעושים מדורות בבתים, בחצרות, בכל מיני מקומות. לא יודע, היהודים אוהבים, אנחנו עם שאוהבים להעתיק כל מיני מנהגים וכל מיני דברים וכל מיני עניינים. אבל אין בזה שום דבר, בפרט לפי שיטת הקבלה, לא מוזכר בזה ולא חצי מילה. לא רבנו הארי נהג בזה, לא הרבנים הספרדים נהגו בזה. רבנים הספרדים בבית אל, בעיר העתיקה, נהגו כן להדליק נרות בבית הכנסת לאותם צדיקים. יש רשימה שם, תעיין במנהגי בית אל, עיין גם בספר שיח יצחק לרבנו אליהו מני,
ועוד, זה מובא גם בתורה בציון, היו נוהגים להדליק לאיזה תנאים מסוימים ששייכים לאותה לילה. אותם החמישה שהוסמכו, ורבי עקיבא הרב שלהם, ויש להם נוהגים גם לאבות, אז נרות היו מדליקים, אבל לא מדורות. תודה רבה. תודה וישר כוח גדול לכבוד הרב. אנחנו עם המאזינה מירושלים, שלום לך גברת אורה. כן, שלום כבוד הרב, רציתי שלום, שלום מגבי בצל בתוך סלט שנשאר למחרת, האם השודין של בצל מגולה או שהוא מעורבב עם הירקות? אין שום בעיה. נכון, בגמרא מובא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, לא עושה דברים אלה דמו מתחייב בנפשו ודמו בראשו, כלומר זה סכנה, ואלוהם האוכל בצל מגולה, שום מגולה, בצל כלוף, שום כלוף, ובצל כלופה, שעבר עליהם הלילה, הרי זה מתחייב בנפשו. מדובר שזה נטו בצל או נטו שום, נטו בצל כלופה. אבל ברגע כתבו הפוסקים, וכך כתב הסמ"ק, כך מובא גם בספחי צדק, בסימן קוף י"ו, ש... אם זה מעורב עם דבר נוסף, אין בו שום בעיה. ולא רק זה, אלא גם נפסק להלכה, שאם נאמר, קילפתי כמה שיניים של שום, ואין לי כעת מה לעשות איתם, אני צריך לשמור אותם למחר. מה אני עושה? אני לוקח כמה קליפות של שום ושם עליהם. או בצל כלוף, קילפתי וקצצתי אותו, ואני רוצה לשמור אותו למחר בתוך כלי, אז אני שם עליו איזה קליפת בצל וסוגר את הכלי ושומר למחרת, כנל בביצה. אז יש שתי שיטות איך לפתור בעיה של הגילוי, או שהוא מעורב עם דבר אחר, או שיש עליו את הקליפות של אותו מין. תודה רבה. תודה וישר כוח גדול. ואנחנו עם מאזינה מנתניה, שלום לך גברת פנינה, בבקשה. שלום לכבוד שלום, שבת שלום. רציתי לשאול את הרב, האם מותר לי לגדוע שני עצים שננטעו לפני כ-11 שנה, עץ רימון ועץ אנונה? אחד, הרימון נותן פרי, בהתחלה רק מתחיל הפרי ונושר, זה כבר הרבה שנים, והאנונה בכלל לא נותן פרי, שם אין זכר ונקבה. שניהם, אז יש לנו בעיה, ניסינו לפתור, אבל לא עלינו לבעיה. ברור. הכלל, רבותיי, בכל עצי פירות, בין נותנים פירות, בין אינם נותנים פירות, בין אם הם חולים, בין אם הם בריאים, בין אם אני רוצה לעקור אותם לצורך בנייה, או לצורך השתלה אחרת של שתילים אחרים וכדומה, לעשות כן על ידי מי שאינו יהודי. לא יהודי יעקור עץ פרי. כתוב בתורה מפירוש, לא תשחית את עצה, לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל, ואותו לא תכרות, כי האדם עץ השדה. ולכן מה שצריך לעשות, כך כתבו הפוסקים, להזמין לא יהודי, לתת לו איזה סכום מסוים, והוא יעשה את מה שצריך לעשות. תודה רבה. בסדר גמור, תודה רבה, שבת שלום. תהיו. שבת שלום ותודה רבה. ואנחנו עם יצחק מביתר, שלום לך יצחק. שלום כבוד הרב. אני לפני שבוע, שלום כבוד הרב, לפני שבוע אני פתחתי את הרדיו באמצע, לא היה לי ברור התשובה הזאת, כי אם מותר להשחית את הזקן עם לייזר, הרב עכשיו שמע שאסור, נכון? נכון. אבל מה זה שונה? בסם מותר, רק בתר אסור, כפי שאני יודע לו. לייזר הרי עוקר את זה מהשורש. כן, אבל זה רק בסם גם מותר. סם, סליחה. סם. סליחה, יש הלכה. כן. יש הלכה, וההלכה כותבת בפירוש מה כן ומה לא. סם זה לא סם, זה הכוונה משחה מסוימת. שהיא מורידה את השיער, משחה מורידה את השיער, מותר. אבל בכל כלי אחר או מכשיר, שאפילו אם יהיה מכונת גילוח שהסכינים שלה נדחקים על האור ולוחצים על האור
ואז מוציאים את השיער ונוגעים בשורשים, זה אסור. וכל שכן בלייזר, שהלייזר הוא אסור. לגבר אסור. אישה מותר לה. תודה רבה. תודה, וישר כוח, אנחנו נחזור למספר הטלפון ונעבור ל-SMS'ים, קצת מסרונים, 072-333-2925. שואלת המאזינה לכבוד הרב, לגבי נטילת תוסף תזונה שמכיל ג'לטין, בהמלצת פרופסור בכיר, אך הוא ללא כשרות, מה אני אעשה? הפרופסור ממליץ. התשובה היא כזאת, אם האדם הנוטל את התרופה הזאת, סובל מבעיה רפואית כלשהי, או שחסר לו כתוצאה מבדיקות מסוימות או מתופעה מסוימת, חסרים לו איזה מינרלים או ויטמינים בגוף, הרי דינו כדין חולה שאין בו סכנה, ומותר לו לקחת את אותה תרופה. תוסף תזונה או תרופה וכו'. אבל כדאי בכל אופן לברר, ויש היום אפשרויות רבות לברר דרך מחשבים שונים, היכן אפשר למצוא את אותה תרופה או את אותו תוסף תזונה בכשרות ואפילו במחיר יותר זול. אני יודע מניסיון שאפשר למצוא הרבה, כי יש, אני לא אמנה כעת, יש מאות ואפילו אלפים של קפסולות שונות שהם עשויים מג'לטין, ויש ג'לטין כשר ויש ג'לטין שאינו כשר. אבל על פניו, אם אדם שואל אותי כעת, זה המצב, זה מה שיש לו עכשיו, והוא צריך לקחת את זה. אם הוא לוקח את זה לצורכי רפואה, מותר. לא לצורכי רפואה, אלא אני לא יודע כל מיני סיבות אחרות, אז לחפש רק דבר שהוא כשר. תודה רבה. תודה, עוד שאלה של מאזינה בעניין הלכות ברכות, היא כותבת ככה, האם ענבים שטחנתי בבלנדר, כל הענבים עם הקליפה, ויצא משקה שייק ענבים, מה ברכתו, שהכל או פרי הגפן? רסק ענבים. כנראה, כן. זה כך. ככה, כן. כמו רסק בנדורה, רסק של גזר. גזר מגורד ברכתו האדמה. ענבים מגורדים ברכתם העץ. אבל המיץ היוצא מהם, אם שחטתי וסיננתי והוצאתי רק את המיץ, זה שהכל. מדוע? השולחן ערוך קורא לזה זעה באלמה. כלומר, אם לקחתי את הפרי והוצאתי, הפרעתי ממנו רק את הנוזל, ואת הפרי השארתי, לא מעניין אותי מה השארת, אבל הוצאת רק את הנוזל, בכל דרך שהיא, הנוזל בנפרד ברכתו שהכל. אבל כאשר הפרי עצמו קיים, אלא שהוא מרוסק, ואתה כן מזהה מה זה, אני מדגיש שהוא מזהה. למשל, תפוח עץ מגורד, בפומפייה או בבלנדר או בכל דבר אחר, עדיין ברכתו עליו, ויש לברך הברכה המבוררת שהיא העץ, ועל מה שזה האדמה, האדמה. כנה לגבי רסק של בנדורה, שאדם רוצה לאכול והוא אוכל את זה כמו שהוא, זה טוב לו, זה נותן לו תיאבון, או שהוא רוצה את זה גם לרפואה או לכל דבר אחר, הוא מברך על הבורא פרי האדמה, כי זה ניכר ממה זה עשוי, ממה זה היה. אותו הדבר פירה את תפוחי האדמה. אבל בפירה יש בעיה אחרת. מה שהוא קונה מן השוק, אפקות, והוא עושה מזה פירה, זה שהכל. כי אני לא יודע מה לא מעורב שם. הכל. אבל פירה שאני עושה בבית, ואני מוציא את המים, ולוקח את התפוח האדמה, וממעך אותם, ואוכל אותם, ברכתם בורא פרי האדמה. תודה רבה. תודה וישר כוח, נחזור לשאלת מאזינים, שלום לאוריה מקריית אתא, שלום לך. אוריה ירד, אז אני רואה שהוא ירד, אנחנו נמשיך בשאלה של האברך, יש פה שאלה מעניינת של האברך ששואל לגבי סדר הלימוד, אומר אני נמצא בכולל שאין בו סדר לימוד, כנראה שלא מיועד להלכה, ואני רוצה לחלק את זמני.
כמה זמן עליי להקדיש ביום מתוך סדר הלימוד ללימוד הלכה מסודר מתור בית יוסף עד שולחן ארוך ונושא כרב? הכל תלוי בידע שיש לאדם ומה הוא למד עד היום ובאיזה רמה הוא נמצא בלימוד. אני לא יכול לתת תשובה אחת לכולם, אבל בכללי הוא צריך לחלק את זמנו לפחות שעתיים גמרא כל יום, גמרא בעיון, תלמוד, עם ראשי, עם תוספות, עם מפרשים, ככל היד היכולה להשג, ברת השגה. אז זה תלמוד. ברשום לו כבר שעתיים, תלמוד, זה חייב להיות בתוכנית מדי יום, כי זה מחכים. שתיים, אחר כך הוא צריך לדעת הלכה. והלכה הוא לומד, כמו שהוא ציין, טור עם בית יוסף, ועליו את השולחן ארוך עם נושאי כלים העיקרים. אם זה מגן אברהם ותורי זהב, וגם כל שאר הפוסקים שיש מסביב. כדאי מאוד מומלץ גם ילקוט יוסף, כיוון שיש שם גם את הפוסקים האחרונים והשוטים, אז זה מאוד מחכים. ואחר כך לא לשכוח להקדיש גם זמן ללימוד מוסר חצי שעה כל יום. חבל, הדבר הזה התרופף מאוד לאחרונה. צריך ללמוד, זה מביא הרבה רעת שמיים, לימוד מוסר, וגם להוסיף עוד קצת זמן לימוד תנ"ך עם פירוש. לימוד תנ"ך עם פירוש, אם זה פרשת שבוע, זה באופן קבוע. מרן כתב שירא שמיים, כך כתב, ירא שמיים, ילמד את הפרשה עם פירוש ראשי. לא רק שניים יקרא ואחד תרגום. ולא רק זה, אלא צריך להיות בקיא, בנביא ובכתובים. זה מאוד חשוב. וכשבאים אליי בשבת, אז הם יודעים כבר שיש להם חידונים בנביא, בכל מיני פסוקים, כדי להתמצות, זה גם כדי לשחזר ולשפר את הזיכרון. פסוק, אתה אומר חצי פסוק, הוא ממשיך אותו, מי אמר פסוק זה, בקשר למה נאמר פסוק זה וזה, או איפה כתוב איזה מילה מסוימת, זה מאוד מאוד חשוב. וזה סדר של לימוד שאדם צריך לקבוע לו, אז בתחילה הוא צריך קודם ללמוד את הנביאים, לפי סדר. הוא יתחיל מספר יהושע, שופטים, שמואל, מלכים, דברי הימים, ואחר כך יעבור לישעיה, ירמיה, יחזקאל, תרעשר, די הכתובים. השם יהיה בעזרנו. תודה רבה. אמן ואמן. אנחנו חוזרים לשאלות המאזינים. מיכאל מנתיבות, שלום לך. כן, שלום רב, לרב ולכל הצוות. שלום, שבת שלום. רפואה שלמה גם כן. אמן. עכשיו, רבינו בחיי פרשת קורח מסביר למה היסבה בפסח לצד שמאל היא מחייבת במשך כל השנה את התיקון של ההסבה הזו של אכילת זית דרך חירות והשתיית ארבע כוסות דרך חירות, היא מחייבת במשך כל השנה ליפול לאותו צד שמראים דרך חירות, כן, שאני בצד שמאל אנחנו נמצאים מול השכינה, אותה ההסבה מחייבת כל השנה לעשות תחנון ליפול צד שמאל. עכשיו, אשכנזים שנופלים צד ימין, זה נקרא עבד מרפאו לשכינה, הם לא מתקנים כלום. וספרדים שלא נופלים כלל, גם הם לא מתקנים כלום. מהנה. מה שראית שהם עושים בצד ימין, בגלל שיש להם תפילין בצד שמאל. כך מפורש בהנחה. אז יש להם תפילין בצד שמאל. אבל, ולכן הם עושים ביד ימין, כדי לא להוריד ראשו על התפילין. אבל במנחה שאין שם תפילין, אז באמת בצד שמאל, ספרדים לא נהגו לעשות נפילת אפיים, בגלל זהרת רבנו ארי, שכתב שאמירת לדוד אליך השם נפשי עשה, היא מסוכנת, כי אם לא כיוון טוב התפילה, חס ושלום יכול לגרום לעצמו נזקים קשים מאוד, רוחניים קשים מאוד. אבל האשכנזים לא אומרים את המזמור שלנו, אלא אומרים, אפלה אדם ביד השם, יד אדם אליפולה, ועוד פסוקים אחרים, לכן הם נוהגים כן לעשות. אז מה שיעיר כבודו, הערה נכונה, לגבי נפילה לצד שמאל, כך צריך להיות, אבל בגלל התפילין, ורוב העולם הם לא יתרים, אלא הם כותבים בימין, אז ממילא הם מניחים תפילין בשמאל, ולכן הם נופלים על צד ימין. תודה רבה, והחכמנו מדבריך.
תודה רבה, בדיוק הגענו לחצי, יישר כוח, לכבוד הרב, נעשה אתנחתא מוזיקלית. אנחנו לכבוד שבת קודש, לא מוקץ, בואי בשלום. תודה לרב. עטרת בעלה גם בשמחה ובצלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה, בואי חלה, בואי חלה בואי ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה, בואי חלה, בואי חלה בואי חלה, בואי חלה בשמחה וצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה, בואי חלה, בואי חלה בואי בשלום כאן בכאן מורשת שאלות ותשובות עם הגאון הרב בן ציון מוצפי שליטה אנחנו חוזרים לשידור לא לפני שנזכיר מספר הטלפון טלפון רב קווי עומד לרשותכם המאזינים 072-333-2925 נא להתעזר בסבלנות או ברשות הרב אנחנו חוזרים הרבה אס-אמסים יש לנו פה אז ככה זו לכבוד הרב שלום וברכה עץ פרי שמת, האם אפשר להוציא על ידי יהודי? אני מניח שזה בהמשך למה שכבר שמענו. משפחה ספרדית שקונה בית עם מזוזנות, נוסח אשכנז מהודרות. האם מותר לה להשאיר את המזוזות או שהיא צריכה להחליף לנוסח ספרדית? אם היו המזוזות כבר קבועות, אין חובה להחליף אותן. אבל מי שרוצה להדר, אז הוא מראש מכין לעצמו מזוזות חדשות, כשעובר דירה, אבל בתנאי שהוא יודע שהסופר הרי שמיים והמזוזות נבדקו כהלכה והכתב שלהם יפה, מהודר ומוצלח ואין שם שום תקלה אז זה תלוי בזה אבל עקרונית יוצא ידי חובה גם במזוזה של נוסח אשכנז וכן דהפך אשכנזי בנוסח של ספרדים כן
תודה, הנה עוד מקרה, עוד אימנואל ועוד אימנואל מחיפה, אני מניח שזה לא אותו אחד. שלום לך אימנואל מחיפה. שלום כבוד הרב. לא, זה מישהו אחר, כאילו אימנואל מחיפה זה פעם ראשונה שאני מדבר עם כבוד הרב. בבקשה, בבקשה, זה מקרה, אמרתי רק. כן, בבקשה. שלום כבוד הרב, אני מדבר עם אימנואל מחיפה. רציתי לשאול כבוד הרב, לפני כמה תוכניות כבוד הרב דיבר על הנושא של כוונות הפשוטות ביותר בתפילה, ש בסידורים הישנים זה מופיע. אז אני שואל את כבוד הרב, אז כבוד הרב אמר לדוגמה שאומרים אתה גיבור לעולם השם, אז יש איזו כוונה שם שלכוון א' וג' ו... למד א', כן. אז אני שואל את כבוד הרב, יש כתוב בספרים הקדושים שבהלכה גם שאסור להגות את השם, אסור להגיד... כשאני אומר למישהו, אז אני צריך להגיד ביוט קי ואת קי, אסור לגוד את השם בממש באותיות. אבל השאלה, אם אני אומר למישהו לדוגמה, שיש עניין מכוון את הכוונה הזאת, האם מותר לי להגיד לו א', ג' ול' וא', או שאני צריך, האם מותר להגיד את זה? כן, כן. תשמע. כאילו להגיד א', ג', ל', א', כי מותר ממש להגיד לו א', ג'. תן לי, בוא נקצר את ה... ואז תמנע מעצמך מבוכה. תקשיב, מחילה, יש שבע שמות לקדוש ברוך הוא שאינם נמחקים. הרמב״ם מביא אותם להלכה. כמו אקיה, אל, אלוקים, אדנות, שדי, צבאות, אלוקנו, ושם הוויה. כל השמות, אני יכול להזכיר את האותיות שלהם. אבל יש שם אחד, קדוש, שאסור לי להזכיר את אותיותיו, והוא שם הוויה. אתה שם לב שאנחנו מזכירים אותו בהיפוך אותיות ובסדר זה של הוויה. ורבנו הארי בפירוש כותב בשער המצוות ששם הוויה מותר להגות אותו כך. אבל שאר הצירופים של שם הוויה, לדוגמה, יש יות כקבב, יות כקבב, אסור לי להגות אותו. וכן הפוך. כ-י-ו, אסור לי להגות אותו. אני שמת לב, אמרתי כ, ולא אמרתי אה. בשם הוויה עצמו, אסור להגות אותו, כי זה נקרא הוגה את השם באותיותיו, שבר מינן חייב מיטה בידי שמיים. לכן, דווקא זה נאמר עליו, ספציפית עליו, י-ו-כ, זה אסור להגיד בה. אבל שאר השמות, אם אני מזכיר אותם באותיות, מותר. שין דלת יוד, א' למד כ' יוד מם, וכן א' כ' יוד כ'. אני אמרתי אומנם כ', אבל כי כך הורגלנו. אבל עיקר איסור הגיית השם באותיותיו, מדובר על השם המפורש, הוא השם שנקרא בדפי חז"ל, השם הנכתב ואינו נקרא. כמו שבספר תורה כתוב וידבר השם אל משה למור, כתוב וידבר יוד כבב כ, אנחנו קוראים וידבר א' ד' נ' יוד, אז א' ד' נ' יוד מותר לי להגיד, אבל יוד כבב כ בה אסור לי להגיד. אני מקווה שדבריי הובנו. אם משהו לא הבנת עדיין, אתה מוזמן לשאול. תודה רבה. תודה רבה. תודה ויישר כוח. עכשיו אנחנו ממשיכים לעוד שאלה, שאלה של מאזין לגבי שליח ציבור. בלי להזכיר את השמות של בית הכנסת והמקום והשם של האיש, יש אדם שעולה כשליח ציבור, אבל אנחנו מסתכלים שאשתו אינה הולכת עם כיסוי ראש, האם יש השלכה של יש את השליח? אחרי שזה לא טוב, כי יש לנו בהלכה מפורש והמקור במשנה במסכת הענית, והרמב״ם מביא את זה בהלכות תפילה בשולחן ערוך, זה גם נזכר שיש תנאים מה צריך להיות עם השליח ציבור. אחד התנאים הוא בתור רקם. בתור רקם פרשו רבותינו שני פירושים. רקם מעוונות, ושתיים, רקם כמשמעו וכפשטו. כלומר, יש לו עוני. תפתח את המקרר, יש בקושי שם אולי חצי קוסת גבינה עם רבע
כוס לבניה, ועוד אני יודע מה, איזה ירקות פה ושם בודדות. זה נקרא בתור רקם, זה ראוי להיות שליח ציבור, מכיוון שליבו נשבר, והוא מתפלל לשם מהלב. הוא מבקש פרנסה, הוא מבקש הכל, כי הוא יודע בעצמו, בגופו, את הצער של מי שאין לו. זה פירוש אחד. פירוש שני, ושניהם נפסקו להלכה. בתור כמה אבונות, כלומר, אין לו בת או בן שיצאו לתרבות רעה, או שהוא מגדל אותם לא נכון. יש, הוא גידל אותם יפה, הוא גידל אותם בתלמודי תורה, ואחר כך קרה מה שקרה, הוא לא השם. וכן הוא עדין עם אשתו, צריכה ללכת בכיסוי ראש, בצניעות. ואם היא לא הולכת בצניעות, הוא פסול מלהיות שליח ציבור. זו ההלכה, ובאמת כך צריך לנהוג. אלא מה, יש מקומות, התור כותב שיש מקומות, למשל ערים מסוימות או בית הכנסת מסוים, שאין שם מישהו אחר שיכול להיות שליח ציבור. או שכולם הולכים כך. אז מה אני יכול לעשות? לא נתפלל ולא יהיה לנו שליח ציבור, אבל הוא אדם ירא שמיים. אז אם כן, ניקח, אומר הטור, את הכי פחות גרוע שיש. אז זה כבר אנחנו מתחילים להתפשר. אבל לכתחילה צריך לקחת אחד בריא, חזק, שעמוד עזר, העריך בזה מאוד, רבי שמעון בר יוחאי, או-הו, אמר, אם אתה רוצה לעשות מלחמה עם דובים ועריות, אתה לוקח בעלי חיים גיבורים עזים ובעלי שרירים ויודעים לתקוף, ולא לוקח איזה חלשלוש, או אתה יוצא למלחמה נגד האויב, אתה מחפש את הגיבורים והחזקים והחיילים הכי מאומנים והכי אמיצים. אותו הדבר גם כאן. השליח ציבור צריך לדעת, הוא מנהל קרב. קרבות נגד השטן וגונדה דלהון. אז לכן צריך שיהיה אדם הכי טוב, הכי ירא שמיים. השם יעזור שהכל יהיה כהוגן, ויהיו לנו תמיד שליחי ציבור טובים. תודה רבה. תודה, וישר כוח לרב. ועוד שאלה, שאלה שהרב נראית פשוטה, אבל הרב ירחיב, ממתי למעשה נכנסת השבת? מתחילת קבלת שבת, או מהשקיעה, או מצאת הכוכבים? שאלה פשוטה. לא, זה לא... מורכבת קצת. לא, זה לא מורכב, זה פשוט מאוד. זה רק הרבבו פה, עשו בלנדר מכל העניינים יחד. שבת נכנסת גם, יש שבת שאני מכניס אותה, ויש שבת שהיא נכנסת מאליה. שבת נכנסת מאליה עם שקיעת החמה, וצריך לכתחילה להוסיף 10 דקות לפחות. אני מדבר כעת על גבר, לא מדבר על אישה שמדליקה נרות. אישה שמדליקה נרות היא צריכה 20 דקות לפני שקיעת החמה בעיר שהיא גרה. כל מקום לפי מקומו, בזמן השמש, מתי היא שוקעת. אז לפני השקיעה היא צריכה להדליק ב-20 דקות. בדעבד, עד 10 דקות היא עדיין יכולה להדליק. הוא עדין גבר. הגבר יכול לעשות מלאכה, או כל דבר אחר, עד 10 דקות לפני השקיעה. הרי זה אסור. כי צריך תוספת שבת. וזה המקור של ההלכה. כי ההלכה, שבת נכנסת, כבר בשקיעת החמה. אבל אני צריך, כל אחד מאיתנו צריך להוסיף על קבלת שבת, תוספת שבת. ורוב הפוסקים סוברים שהיא מדאורייתא תוספת שבת. אז הן בכניסתו, הן ביציאתו. שיוצאת השבת, אני עושה תוספת. מה תוספת? על צאת הכוכבים. כי יוצאת בצאת הכוכבים, אבל אני מוסיף עוד 10 דקות אחר יציאת הכוכבים, ואז יוצאת שבת. כנעד בכניסת שבת. השבת נכנסת בשקיעת החמה. אבל אני מצווה עליי 10 דקות לפני. נמצא קבלת שבת, אני מקבל שבת ואומר, בואי קלה. לא חלה, בואי קלה בקף דגושה, כי בגד כפרת שבאים בראש טבע, הם דגושות. והגם שיש יוד לפני כן, אותיות אבי, אבל זה טבע נפרדת.
ולכן אומרים בואי קלה, שאני אומר בואי קלה תוך הזמן, אז אני מקבל עליי את השבת. ממתי? מזמן פלג המנחה. מתי זה פלג המנחה? כל יום יש את השעה שלו וכל אזור את השעה שלו. זה בערך יוצא שעה לפני השקיעה, פחות או יותר, זה לא קבוע, פחות או יותר שעה לפני השקיעה, בוא נגיד היום בסביבות 6:30, זה כבר פלג המנחה, הוא יכול לקבל שבת, בתנאי שיתפלל מנחה. אז אם הוא קיבל שבת ואמר בואי קלה, אצלו שבת. אבל אם הוא לא קיבל שבת, הוא לא אמר בואי קלה, אז יש לו זמן, יש לו אפשרות להמשיך ולעשות מלאכות עד 10 דקות לפני השקיעה. זה, אני מקווה שהדברים ברורים. זאת אומרת, יש שני מצבים שבהם שבת נכנסת ואסור עליי לעשות מלאכה. מצב א' זה שקיבלתי את השבת. קיבלתי את השבת כמה דקות לפני השקיעה, או תוך זמן של פלג המנחה, שזה שעה פחות או יותר משקיעת החמה. אז אם קיבלתי שבת, באמת, אז נכנסה השבת. יש דרך שנייה, והיא שהשבת נכנסת, אז צריך לפחות 10 דקות, אבל נוהגים 20 דקות. ובירושלים יש קהילות שנהגו 40 דקות. אז זה הסדר פחות או יותר. אני מקווה שהדברים מובנים. כן, תודה רבה, חזק וברוך. אנחנו נמשיך לשאלת מאזינה. שלום למאזינה מהצפון. גם מאזינה וגם מהצפון, בבקשה. כן, שלום, כבוד הרב. שלום, שבת שלום. היום עשינו חלות לכבוד שבת, ורק אחרי שהחלות יצאו מהתנור נזכרנו שלא הפרשנו חלה. אז רצינו לשאול מה צריך לעשות עכשיו. תעסוקה, את הפרשת חלה, ודאי. נכון שלכתחילה אנחנו מפרישים מהעיסה, כי כתוב בפסוק ראשית עריסותיכם חלנה תרים ותרומה, וכשהיא עיסה, אבל אין הכי למה. אם אפינו את הלחמים או הפיתות או כל מיני מאפה, אני יכול אחרי האפייה להפריש חלה, אבל אני, אם זה עם ברכה, אז אני צריך את כל הקילו 560 שיהיה לפניי באותו כלי, או בכיסוי של מפה על כולם, ואז אני מפריש עם ברכה. אבל כאשר אין לי את כולם, הפרשה בלי ברכה. וכן, אם חילקתי אותם, אז צריך להודיע לכל מי שקיבל שלהפריש חלה עוד לפני שבת. אגב, גם צריך להיזהר מאוד שכל מיני המאפה, ללא יוצא מהכלל, לחם, פיתות, בגטים, ופלים, לא בלינצ'ס, זה כבר כלל של בישול, אבל כל דבר הנאפה, כל מיני עוגות ועוגיות למיניהם שאנחנו קונים מן השוק, אנחנו מפרישים פירור קטן בלי ברכה ואומרים הרי זו חלה, מצד שיש חשש, ולא רק חשש, יסוד סביר שלא הפרשו חלה, לא הפרש חלה כהלכה. כי צריך להפריש לכתחילה מכל עיסה ועיסה, והם לא עושים כן. הם מפרישים מהעיסה הראשונה, אם מפרישים, אז מפרישים מהעיסה הראשונה, או מהאחרונה, או גם וגם, או בכלל לא. ולכן צריך אדם תמיד, קונה פיתה פלאפל, קונה פיצה, להוציא פירור קטן, ולומר הרי זו חלה. בשבת אני לא יכול לעשות כן, אלא לפני שבת. תודה רבה. תודה רבה, יישר כוח. עוד שאלת מסרון, שואל המאזין. אני יודע מלכתחילה שבמהלך הלילה אצטרך לדבר. האם בכל זאת עליי לברך בשם ומלכות את ברכת המפיל שינה? אם הוא הולך לישון לפני חצות, הוא בהחלט מברך המפיל חבלי שינה. וקרה, ומישהו צלצל או אשתו דיברה, או מישהו מהילדים מבני הבית התעורר, וזקוק לאיזו עזרה, אתה יכול לקום ולדבר איתו ולעזור לו ולעשות מה שהוא צריך. אין שום בעיה בזה. תודה. אנחנו עוד שאלה, שאלה הפעם לגבי שמיטת כספים, האם זה מדאורייתא בזמן הזה, כי יש ספק, כך אומר המאזין, אם רוב היהודים נמצאים בארץ ישראל. יש מחלוקת.
זה מחלוקת, אם זה דאורייתא או דרבנן, קיים עליהן היום שמיטה זה דרבנן. כך כדעת רוב הפוסקים, בכל ענייני שמיטה, היא לא מן התורה, כיוון שאין לנו בית המקדש, אז היום זה דרבנן. אז זו הדין לגבי שמיטת כספים. כן. תודה. יש לנו תקלה, לכן אנחנו הרבה אס-אמסים עם המאזינים, כושר עולים. הם עולים, והקו לא מצליחים לחבר את הקו. יש שאלות מעשירות, נו. כן, כן, ברוך השם, אני שואל מה שאני מקבל אחרי... טוב, זהו למעשה השאלות הנוכחיות. הרב, אי אפשר שלא להזכיר היום את רב רבנן, 49 שנים, היום יוטט לחודש אייר, מי שלא זכה ולא הכיר את רבנו עזרא עתיה. מורנו הגאון, קוראים לו המורה. הוא הרב הגאון רבי עזרא עתיה, ראש ישיבת פורת יוסף. להזכיר בקצרה מה קרה שם. ישיבת פורת יוסף נוסדה בעיר העתיקה לפני בערך קרוב ל-100 שנה, קצת פחות. והראש הישיבה הראשון היה הרב שלמה לניאדו, גאון אדיר, אבל לצערנו נפטר בגיל 45 בחצי ימיו, ובמקומו בחרו את הגאון רבי עזרא עתיה, שהיה חריף מאוד ומעמיק מאוד בתלמוד, ובקי גדול בתלמוד, והייתה לו סברה ישרה ועמוקה מאוד. להזכיר פרט אחד חשוב מאלפי פרטים אחרים, שידוע שהגאון החזון איש הגיע פעם אחת לעיר העתיקה, זה היה לפני כ-80 שנה, והוא הלך לכותל המערבי להתפלל שם. בחזרתו ראה את ישיבת פורת יוסף מתנוססת לתפארה במקום שהיא נמצאת היום, עם הכיפה המפוארת שהייתה עליה והחלונות הפתוחות לרווחה מול הכותל המערבי. והוא שאל, הוא אמר שהוא רוצה לבקר שם בישיבה. הוא נכנס ושאל מי זה ראש ישיבה. אז סמכו לקראתו, כי ידעו על קיומו של החזון איש. הוא ישב בחדר עם הגאון רבי עזרא עתיה ודיברו, מה שנפגשים שני גדולים מדברים דברי תורה. ואז החזון איש פרס את ספקותיו, שאלותיו, וגם רבי עזרא עתיה פרס מה שיש לו ספקות, ודיברו ביניהם, וזה אומר בכו וזה אומר בכו, ורבי עזרא עתיה אמר כמה וכמה סברות מצד עצמו בחוכמה עצומה. יצא שם משם החזון איש מלא התפעלות, ושזה עדים שלצערנו הלכו לעולמם כבר, ביניהם היה הגאון רבי יהודה צדקה והגאון מורנו רבי בן ציון אבא שאול, והם העידו שכשיצא החזון איש משם אז דיברו אותו. אז הוא אמר, התפעלתי מאוד למצוא איש כזה חכם וענק בתורה, שסברתו כסברת הראשונים, בעיקר כסברת הרשב"א. וידוע שהרשב"א, רבנו שלמה בן אדרת, שחי לפני קרוב ל-800 שנה, 750, בברצלונה שבספרד, היה חריף מאוד ורב על כל בני דורו, עד שמרן הבית יוסף, שלא מחלק סתם שבחים, מכנה אותו כאחד מגדולי התנאים, שסברתו חריפה מאוד. ומי שקורא הרשב"א, בעיקר בתשובות וגם בחידושים על הש"ס, יודע איזה חוכמה עצומה יש לרשב"א ואיזו חריפות גדולה מאוד. והוא אמר עליו שהוא סברתו כסברת הרשב"א, אז מכאן נדע כמה היה גדול. נוסף לכל זה, הייתה לו התמדה עצומה בתורה. אתה רק תגיד לי מתי אני צריך לשאיר. יש לנו עוד איזה דקה בערך. בסדר. כן. אז הייתה לו התמדה עצומה, שלא הפסיק לרגע אחד מללמוד תורה, ועד כדי כך כשהיה לומד באהבתה תשגה תמיד. שמענו את זה לפני 50 שנה, יותר אפילו, עוד שהוא היה בחיים. מפי הגאון רבי יעקב עדס, שהיה ידיד נפש שלו, שהוא סיפר עליו
שפעם אחת הוא בא להיכנס לביתו, וביתו נמצא עד היום ברחוב יוסף בן מתתיהו, ליד ישיבת החיים והשלום, משפחת עטייה. אז הוא היה שם, רבי עזרא עטייה גר בקומת הקרקע, ועד היום שיחיו בניו נמצאים שם. אז הוא אמר, רבי עזרא עטייה נכנס לבית, ושוב היה עסוק בתוך סוגיה, אז הוא שכח שהוא היה בישיבה. עד כדי כך הוא חזר מרוב שהיה שקוע בלימוד עד לכיוון העיר העתיקה, וכשהוא הגיע לעיר העתיקה אז כנראה הוא ראה מרחוק שהשמש כבר שוקעת, אז הוא חזר חזרה. ואז הם ראו אותו, רבי יעקב עדס היה עם אחיו רבי משה עדס, והם ראו אותו ופתאום תפסו אותו, אז הוא כאילו התעורר משנה, הוא היה באמצע ללמוד והיה ממלמל דברי תורה. זאת אומרת, כך היה, לא היה אפילו דקה אחת יושב ובטל, אלא עוסק בתורה והחדיר את אהבת התורה, והעיקר הקים עולה של תורה ביהדות הספרדית, שכל גדולי עולם בארץ ובחוץ על הארץ למדו אצלו, והם תלמידיו או תלמידי תלמידיו. גדולי תלמידיו זה הרב שלום לופס בעכו הצדיק, הרב יהודה צדקה, הרב מרן הרב עובדיה יוסף, הרב בן ציון אבא שאול, הרב ציון לוי של פנמה, ועוד רבים וטובים, אלפים, אני לא מגזים, אלפים ואפילו עשרות אלפים זכינו ללמוד אצלו ולהכיר אותו וללמוד מדרכיו. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, היום 49 שנים לפטירתו. וינוח בשלום על משכבו ויניץ טוב בעדנו ובעד כל ישראל. אמן ואמן. חזק וברוך לרב, אנחנו נפרדים מהרב בברכות. תודה לצוות, תודה לכל המפעילים ולכל המאזינים כולם. תודה. שבת שלום. שבת, ונזכיר שהרב חוזר לסדרת שיעורי יום שלישי, הפעם בבית הכנסת עטרת יצחק, רחוב מולדת 10, קריית שמואל שבחיפה, השכונה קריית שמואל, ביום שלישי הקרוב בשעה 8:30, בית הכנסת עטר יצחק, רחוב מולדת 10, קריית שמואל, קריית שמואל שבחיפה. מאזינים יקרים, אנחנו נפרדים מכם, לא לפני שנזכיר שהכל יהיה באמת לתועלת, לזיכוי הרבים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו חן וחסד שלא תיפול תקלה תחת ידינו, והכל לרפואה ולהצלחה. מורנו הראשון לציון הרב אליהו בן טובה, מורנו הגאון הרב בן ציון בן טובה, אמירם בן יפה, הרב שמואל בן חנה, דוד בן רחל, ליאור בן אליזה, יונתן פולארד, שעוד פעם הזכירו אותו השבוע, בן מלכה שמייחל לבוא ארצה, יהודה בן אליזה, אהרון בן דינר, רועי רפאל בן גילה, עזרא בן עובר בכורה, יאיר בן הדסה, יוסף בן זינת דינר, חמים בן רחל, נאור בן רחל, אורי משה בן יוסף, אפרת אלישבע בת רבקה, אחיה נתנאל, אילן בן שינה ציפורה, ישי בן בתיה, רחל בת שולמית, חיה רותי רובידה בת מזל טוב, רותם בת חנה, דוד בן צוריה סולטן, ענת בת שמחה, אברהם אלברט בן אישה, חנה חיה בת איזה, רבקה בת תליה, יהודית בת חווה נעיד, מוריה בת אילנה, דינה בת שושנה, מזל בת רחל, אליזה בת דינה, חיה ציפורה בת אסתר, תמרה חנה חיה בת אילנה, מרים בת ישועה, שושנה בת דינה ואסתר בת אליזה, וכל אלה שזקוקים למזור מרפא. לא לפני שניפרד מכם, ואני רוצה לזכות את הרבים, כידוע שהשבתות האלה בפרקי אבות, שבתות שבין פסח לעצרת, מנהג ישראל קדושים לומר אותם, ובשנים האחרונות רבו ונתפשטו גם הפירושים. אני אוחז בידי ספר שחייב לזכות את הרבים, ספר תולדות שמשון על מסכת אבות, למורנו המקובל האלוקי שמעון חיים נחמני, זכר צדיק לברוך שבחה, הידוע בספרו המפורסם זרע שמשון, ופה בירושלים ניתן להשיג אותו. תולדות שמשון, ספר מופת מלפני 300 שנים, והוציאה את זה אותה אגודה מפוארה של האיגוד העולמי להופצת תורת זרע שמשון, פה בארץ ישראל ובארצות הברית. יישר כוח לעוסקים במלאכה, חזק וברוך למשפחה המפוארה, פה המשפחה שעוסקת בזה, משפחת הרב ישראל ואברהם זילברברג, שהם מהראשים שעורכים פה. אני אתן מספר טלפון 052-7166-450. תודה לצוות שהיה איתי, אגר דגני גבאי ודניאל ססון, בהפקה קשת מאירוביץ', ואני אבישי בראש, נפרד מכם על רקע הצלילים. את הצלילים האלה ניתן להם להמשך עד החדשות או עד התוכנית הבאה. שוב ברכת שלום, שבת שלום, אבישי בראש, כאן מורשת.